קריירה גם ש... אני יוליה, זה בן זוג של סטאס, אנחנו בסוף גיל ה-20 שלנו מתחתנים בכיכר סינמטק, ב-25 ליולי, הנה, תשבת מוזמנים. אני ממשיכה איתך. לאושה, סרגיה, דינה. זה כל המשפחה. טוב, אז הכרנו, מרוב הזוגות מכירים עכשיו באינטרנט, בדרך הכי לא רומנטית. גלשנו שנינו, והאמת שלא ממש אז חיפשנו זוגיות, פשוט היה אתר מעניין, שהיה אפשר לחלוק בו את הדברים שאתה אוהב, היה אפשר לפרסם את התמונות שאתה אוהב. נכנסתי אליו לעמוד, והתחלתי לקרוא מה שהוא כותב, ופתאום היה לי מין תחושה כזאת, שוואי, זה לא יכול להיות, פשוט לא יכול להיות שיש עוד מישהו בעולם שחושב על אותם דברים בדיוק כמוני. החלטנו להתחתן לפני 9 חודשים, כשאמילי נולדה, וחשבנו איך לעשות את זה בפראג, כמו שרבים עושים, כי לא רצינו לעשות טקס דרך הרבנות, לעבור את כל הבירוקרטיה הזאת, זה לא משהו ש... שמתאים לנו. ויש גם את הבעיה של להתחתן בפראג, בחול בכלל, שאתה לא יכול להביא את כל החברים שלך לשם. ואת המשפחה, כל המשפחה, נכון. ואז לא באמת כולם חולקים איתך את השמחה, ולחברים ולמשפחה במיוחד זה נורא חשוב להיות חלק מהעניין. ולעשות סתם מסיבה בלי טקס, אז... אז זה כמו מסיבת יום הולדת, כן. אנחנו עדיין נצטרך לנסוע לפראג, כדי לחתום, כי עדיין הטקס הזה הוא חשוב בעינינו, אבל לא מספיק חשוב בשביל המדינה שלנו. אז אנחנו ניסע. זה לא נורא, זה טיול עדיין, זה נחמד. אבל החשוב הוא שבאמת מצאנו את האלטרנטיבה הזאת, ועכשיו כולם יכולים לבוא. ובסוף אנחנו עושים את זה כל כך בגדול, שלא רק המשפחה והחברים מגיעים, אלא כל עיר תל אביב מגיע. אבל אין לנו בעיה עם זה, שיחלקו אותנו שמחה כמה שיותר. נכון, בייבי? ותבואו, כולם. אז זה תכלס הדבר שאני... באמת באמת מפחדת ממנו, שלא יקחו אותנו כבעל ואישה פה. אנחנו באמת מתכוונים לזה. עמדנו וסימנו וקראנו וכולי, אז עכשיו אנחנו נעבור לטקס ונראה שאנחנו רואים אותו דבר. סיפור הכל. נדגיש כמה נקודות, נקווה ש... אהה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 ה